חזרתי הביתה אחרי 20 שנה, במבט ראשון דבר לא השתנה. שני סוסים קשורים לעץ התאנה, קרטון על הבטון עם חץ לחתונה. רק עפות עוטפות זרי סלעים קהים, שנוניות מקרקרות את שיר הצפרדעים. הזקנים יושבים בחוץ ומדברים, ספלים סדוקים שתל, ביסקוויטים עם חורים. אבל לאן נעלמו הילדים ששיחקתי איתם? איפה כל הילדים? איפה הם כולם? 7 דקות על 7 באוקטובר, 7 דקות על חיים שהיו, 7 דקות על חיים שיהיו, זיכרונות שהצטברו, חלומות שהתפכחו, בית, משפחה, נוף ילדות, שקט שנותר כעדות. 6 דקות על 7 באוקטובר, 6 דקות של ציפייה, 6 דקות של חיסרון, תהיות ועמימות, אובדן התמימות, מצב רוח מאחיר, שער צהוב שהשחיר, בית, משפחה, נוף ילדות, שקט שנותר כעדות. אבל לאן נעלמו הילדים ששיחקתי איתם? איפה כל הילדים? איפה הם כולם? 5 דקות על 7 באוקטובר, 5 דקות של כעס, 5 דקות של געגועים, הרחקת הסכנה, שיקום בהמתנה, הדחקת הכאב, מלחמה באויב, עם מלוכד, עם משכון לבדד. כל העם צבא, כל העם תקווה, בית, משפחה, נוף ילדות, שקט שנותר כעדות. ששיחקתי איתם, איפה כל הילדים? איפה הם כולם? 4 דקות על 7 באוקטובר, 4 דקות של זמן ארוך ומתארך, 4 דקות של מתי הם ישובו לגבולם ואיך. מתי יחזרו האבות, האחים, האחיות? מתי יתאוששו החיים במסלולם? מתי ישתקמו החיים לתיקונם? מתי תתנוסס העצמאות בעוטף? מתי ישוב את ילדיי ללטף? מתי ישוב הבית, תשוב המשפחה, יחזור נוף הילדות? עד מתי יהיה השקט לנו כעדות? ששיחקתי איתם, איפה כל הילדים? איפה הם כולם? 3 דקות על 7 באוקטובר, 3 דקות מתל אביב, 3 דקות מבאר שבע, 3 דקות מטבריה וחיפה. הצפון והדרום מתכנסים במרכז, 3 דקות בהן עדיין מחכים, עדיין זועקים, עדיין מבקשים, מתמקמים במקומות החדשים, עולמות רחוקים מתקרבים, מתערבבים, לאט לאט שואבים כוחות, הבית כבר לא אותו הבית, המשפחה חסרה, נוף הילדות מתכסה בעננים, והעדות ממשיכה לזרום בדם האבנים. ששיחקתי איתם, איפה כל הילדים? איפה הם כולם? מי לקח לי אותם? 2 דקות על 7 באוקטובר,
דקותיים לכביש הפתוח, לקוטפי האבוקדו במטעים, למלקטי העגבניות בחממה, לאוספי השברים כנחמה, לחיוך הקטן בזווית העם, לנגיעה הקטנה בשלבי הסולם, לא עד הסוף, לא מן ההתחלה, קריצה אוהבת של עין, דגדוג של חיבה, מנרה, בארי, משגב-עם, ניר עוז, דובב, נתיב העשרה, נתיבים של עזרה, נתיבים של תמיכה, נתיבים פורצי מחסומי הלב, נתיבי הרגש והתפילה, מהבית אל המשפחה ומשם לנוף הילדות, והשקט שעדיין שם נותר כעדות. תרנגולות פרות ופה ושם כבשים, שפן בורח כמו שפן לתוך הפרדסים, מרווה טלטל רטוב נוצץ באור ירוק, שורת שקרן בוכה בוואדי לא רחוק. דקה אחת על 7 בחודש ההוא, דקה צרובה, דקה כאובה, דקה בשעון החול שזרימתו נעצרה, דקה בשעון השמש השוקעת, דקה בשעון הקוקייה שאינה מבשרת, דקה בשעון היד שנגדעה, דקה בשעון העצר שנעלם דום, דקה אחת בשנת שכול לבלי די, דקה אחת יותר מדי.